אוקיי, שלום לכולם, כאן YG FIFA, והיום אני אדבר איתכם על הדמו החדש של FIFA 16 שעומד לצאת בשמיני לספטמבר, כפי שפיפה הודיע אתמול או שלשום. עכשיו, הדמו יכלול 10 קבוצות ושתי נבחרות. בין הקבוצות יהיה ברצלונה, ריאל מדריד, צ'לסי, פריס סן ג'רמן, דורטמונד, סאונדרס ועוד כמה קבוצות, ושתי נבחרות נשים בפעם הראשונה בפיפה, נבחרת גרמניה ועל אלופת העולם הנבחרת נבחרת ארצות הברית לנשים. הדמו יכלול גם את מוד הפיפה אולטימטים דראפט כגרסת ניסיון, והדמו יצא בשביל לספטמבר, כמו שאמרתי, לקונסולות Xbox One, Sony 4, Xbox 360, Sony 3 ולמחשב. מקווה שהסרטון הזה עזר לכם במשהו, ונראה אתכם בפרק הבא.